Shalom und guten Tag. Der deutsche Regierung Hans-Joachim Forte, Herr Oberbürgermeister der Stadt Horb, Herr Peter Rosenberger, Bürger der Stadt, Herr Michael Theurer und die Repräsentanten der Familie, meine Frau Zipi und Menachem und Noam from Israel. Und last but not least, liebe Barbara und liebe Heinz. Ich, Meir Schweitzer von Petach Tikva, Israel, wurde meinem Großvater Max Schweitzer nachgenannt. Meir ist eine hebräische Version der Name Max. Mein Großvater und meine Großmutter, beide in Stuttgart gewärtig, wurden im Laufe des schrecklichen Holocaust im Jahr 1942 in Izbice ermordet. Mein Großvater hat zwei Brüder, Aaron und der Rabbiner Dr. Abraham Schweitzer. Auch beide wurden im Jahr 1942 ermordet. שמענו סקירה על הרב דוקטור אברהם שוויצר, שלכבודו התכנסנו כאן היום, ואני רוצה לציין שאנו בישראל ממשיכים. אני מהנדס, אחי עורך דין, גיסי דוקטור, הילדים גם הם לומדים באוניברסיטאות ומקיימים מצוות. כולנו משלבים תורה ועבודה ברוח הרב דוקטור אברהם שוויצר זיכרונו לברכה, שילוב של תורה ועבודה. נשאלת השאלה איך הכרנו את ברברה והיינץ ואיך שמענו על האירוע המכובד המתקיים כאן בהורב. התשובה לכך היא שילוב של הרצון שלי לזכור והאינטרנט. חיפשתי בגוגל, אולי יש פרטים על סבא וסבתא שלי, מקס ועידה שוויצר, השם יקום דומם, משטוטגרד. ואכן קיבלתי את שמם מלווה במאמר שהציבו אבני זיכרון לפני ביתם, בו גרו עד 1942, מועד שליחתם למחנות. שלחתי מייל לפראו אירמה גלאוב, והיא הפנתה אותי לברברה והיינץ ולאנשים נוספים כמו רולף הופמן, שהכין עץ משפחה 250 שנה למשפחת שוויצר, או לאחד נוסף בשטוטגרד שמארגן הנחת אבן זיכרון לפני הבית שהתגורר בו הרב דוקטור אברהם שוויצר לאחר שחרורו מדכאו ועד גירושו למזרח. הטקס ייערך בנובמבר שנה זו. היוזמה לקריאת הכיכר על שם הרב דוקטור שוויצר באה מצד ברברה שטראוכר והיינץ הוגלר, הפועלים לשימור המורשת, מבנים ואתרים יהודיים היסטוריים שנהרסו על ידי הנאצים. תודתי האישית ותודת בני משפחתי לברברה והיינץ על פעילותם המבורכת. ולסיום, מספר דברים בנימה אישית. אני חושב שמעבר לשימור ההיסטוריה והתרבות, חשוב מאוד להעצים את לימודי השואה ותוצאותיה האיומות. לזכור ולא לשכוח. דגש בולט במיוחד יש להפנות לבני הנוער בגרמניה. אנחנו נציגי משפחת שוויצר בישראל, אשתי, גיסי, אחייני, בשם העם היהודי קיווינו להגיע אל השקט והשלווה בישראל. חשבנו שלאחר כל שעבר על העם היהודי בדורות האחרונים, יניחו לנו לחיות בשלום ובביטחון, אך התבדינו. יחד עם זאת, על אף כל הסבל והטרור, אנו מצליחים בישראל ליצור סביבה תרבותית עשירה ולהתקדם בכל התחומים, ברפואה, בחינוך, בתעשייה, בחקלאות, בכלכלה, ובעזרת השם נמשיך לעתיד טוב יותר. דנקה שם. Über das Leben des
Abraham Schweitzer haben wir ja einiges schon gehört. Wir sind heute auch zusammengekommen, um ihn zu ehren, und ich möchte bemerken, dass wir in Israel seine Werte weitertragen. Ich meine damit die Kombination von traditionellen Bibelstudien und ländlicher Wissenschaft und Berufe. Ich bin Ingenieur, mein Bruder ist Rechtsanwalt, meine Schwester ist Biologin und mein Schwager